חוק מיהו יהודי הוא חוק שגרם הרבה בעיות. לא יודע כמה, מאות אלפים או עשרות אלפים של גויים באו לארץ בגלל החוק הזה של חוק מיהו יהודי. כמה אנשים, כמה גויים שמצביעים כל מיני מפלגות אנטי דתיות שהם גויים, הם לא יהודים. מאות אלפים, לא יודע בדיוק כמה מספר, לא בדקתי את זה, אבל ברור שזה עשרות אלפים, עשרות מסות של גויים, שהסבא שלהם היה יהודי, והאימא והסבתא הם גויות, אבל יש להם זה סבא אלתר שהוא יהודי, אז הביאו אותם עלייה לארץ. יש כאן בארץ הרבה גויים, חלק מהם קומוניסטים עוינים את הדת, שונא דת, הם לא יהודים בכלל, גויים. ואחר כך מצביעים למפלגות שמסיתים נגד החרדים, נגד הדת, צערנו הרב. שיעלו אותם פה לארץ, שיהיה משקל נגד החרדים, שלא יהיה מחירות, יהיה רבי לחרדים, שזה העלו אותם פה לארץ, והם גויים גמורים, ממש גויים גמורים. אנחנו אומרים את פרי ההסתה שהם עושים, מי יודע, לא הרבה מהם לא יהודים בכלל. קטיה קופצ'יק, שלום לך. שלום רב. את אחראית בעצם על ישראלים, דוברי רוסית בישראל חופשית, כן. זה הטייטל, את שומעת את הדברים האלה. והערכנו אותך כבר באולפן הזה לאור התבטאויות אחרות. מה הבעיה בהתבטאות הזאת בעצם? אני חושבת שמדבר בהסתה, ממש. זה עדיין לא הסתה לאלימות, אבל בוודאי שזו אמירה מאוד מאוד אלימה, שיהיו לה השלכות על הישראלים דוברי רוסית שחיים כן. בישראל. דיברנו עם גורמים אחרים קודם, עם אחד מבחירי ש"ס, הוא אומר, זו תגובה להסתה שבא מכיוונם של ליברמן וקושניר. לא, תראו, זה לפתור את העניין הזה מאוד בקלות. אני חושבת שאמירות כאלה אנחנו שומעים באמת, אני זוכרת רב אריה דרי גם אמר שבאנו לישראל בשביל לאכול נקניק, חזיר, בשבת, משהו כזה, הוא תמיד מדייק. בחלב אמו. כן, אני חושבת שכאילו יש מעט מאוד קבוצות בארץ שהגזענות כלפיהם מאוד מאוד נסלחת. ודווקא הקבוצה הזאת של ישראלים דוברי רוסית, אולי שהיא גדולה כל כך, אולי בגלל שיש לנו תדמית של קהילה מצליחנית, קהילה שהסתדרה, אין כלפיהן איזושהי אמפתיה, כן? אנחנו שומעים פה ושם גינויים. הקהילה של יוצאי רוסיה היא בסופו של דבר קהילה חזקה, משפיעה, מעורבת. כן, אבל עובדה שהגזענות כלפי גזענות ברמה מאוד מפחידה. הקרב הזה בין, שוב, בין הממסד הדתי האורתודוקסי לבין העולים, הוא קרב של בין 30 כבר, העלייה הגדולה הגיעה ב-1990. והשאלה אם צריך להתרגש, ישב פה באיזה חדר. זה הרב הראשי לישראל, ברור שצריך. שנייה רגע, אני מייצא פה שאלה פרובוקטיבית. נכון, אבל אני גם זכותי להגיב לזה בתור מישהו. בוודאי, בוודאי, בוודאי. אז אני רק שכן שלכם, ואתי מרומניה, לא מרוסיה. אבל עדיין אני שואל, האם זה לא, הקפיצות האלה, כל הזמן, אוקיי, אז הוא אמר, אז מה, מה, אז הוא אמר. אני חושבת שאסור להתייחס בסלחנות. אני מדברת עכשיו לא על תמיד הרבנים מגיבים, זה תמיד באולפן, יושבים הרבנים, מגיבים לרבנים אחרים, ותמיד כאילו מדברים עלינו, ואנחנו מדברים על הראש שלנו. אני בטוחה שהרב יוסף, אין לו מושג מי אנחנו. אני ירושלמית, 15 שנה, רוב החיי הישראלים. ילדים יש להם שמות עבריים, אני לא צריכה להצטדק, ואני לא צריכה להביא. אבל הוא לא מדבר עלייך, הוא מדבר על אותם אנשים שעלו, ויש סעיפים בעייתיים בחוק השבות, צריך להודות בזה. לא, אבל גם אנשים שעלו לפה מסעיף של, כמו שקוראים לזה, סעיף הנכד, זה אנשים, ויש גם, דרך אגב, יש מחקרים על זה. הזהות היהודית של האנשים האלה, אם ב-85% מהמקרים, היא זהות יהודית מאוד מפתחת, אנחנו ציבור אמנם חילוני, אמנם היהדות שלנו היא לא יהדות דתית, אבל אנחנו ציבור מאוד ציוני ומאוד נאמן למדינה הזאת. יש קבוצה מאוד גדולה של ישראלים יוצאי רוסיה שהם חרדים ודתיים, אני מכירה הרבה כאלה. לא גדולה, לא. לא, יש כאלה, יש קבוצה. בהחלט יש, אבל כאילו אני שנייה מנסה לרדת מרמה של רבנים ומרמה של פעילה חברתית ואנשים פוליטיים. אז בוא נרד למטה. ולדמיין שנייה מורה בבית ספר או מהנדס באיזה חברת חשמל. או ילדים. או ילדים קטנים, או ילדים שלי, או שחברים שלהם פותחים את הוויינט, ורואים את הכותרת הזאת, איך אנחנו יכולים להמשיך. והגינויים האלה של ראש הממשלה ושל נשיא המדינה, כן, אמירה, אומללה, הם תורמים, תעשו מעשה. הבן אדם כזה לא יכול להמשיך ולשרת את הציבור. ואם צריך לפתוח בהליך בירור מול לשכת הרב הראשי, צריך לפתוח בהליך בירור. ואם צריך להחליפו, צריך להחליפו. זה לא יכול להמשיך ככה, אנחנו, אי אפשר, אני מסכימה איתך, שיש פה משחק פוליטי. אתם תובילו מאבק להחלפתו של הרב הראשי?
מה? אתם תובילו מאבק להחלפתו של הרב? זה שאלת השאלות. הקהילה הזאת היא קהילה גדולה, אבל היא קהילה מאוד מאוד לא מאורגנת. והאמירות כמו של הרב הראשי, אני נראה לי שהם קצת עוזרים לנו להתארגן על הכוח שלנו. זה ייקח עוד מלא זמן, אבל יש מצב שבסוף נשלח זרח פרחים לרב יוסף. זה יכול להיות שדבר כזה יכול להדליק את העניין הזה. ברמה הפוליטית בוודאי זה עוזר לאנשים מסוימים. לא, אנחנו צריכים ללמוד מקהילות אחרות פה להפסיק להיות נחמדים. להתחיל שנייה להגיד מה האינטרסים שלנו, מה הזכויות שלנו. מעבר לכל... טוב, יש לכם מפלגה שמייצגת את האינטרסים. לא, למה? כל המפלגות, אמורות לייצג את האינטרסים שלנו, לא רק מפלגה המגזרית. אם זה באמת, אם מפלגתו של ליברמן באמת הייתה מייצגת קהילה רוסית, אז היינו רואים שיש לה 20 מנדטים יותר, ולא... אבל עובדה שיש הצבעה לכבוד, לא מאורגנים, אז ככה זה נהיה. אתה מבין, זה עניין. הרב יוסף כשמדבר עלינו, הוא בכלל לא מדמיין מי אנחנו, לא מדמיין את קטיה, הוא לא יודע איך אני נראית. כן, הוא לא יודע איך זה חגים, הוא רואה איזה מישהי, לא יודעת בלובי. הוא יודע, נוביגוד וכו', אבל... אתם, מבחינתך, האיש הזה הוא לא הרב הראשי שלך? ברור שלא. גם הממסד הזה, הרבנות, זה הפסיק להגדיר את היהדות של הרבה מאוד אנשים מעבר לישראל מדברי רוסית, כן? שלא מתחתנים שם ושרוצים להתחתן שם וגם לא יכולים להתחתן שם. זה גם נכון לגבי הציבור הכללי. הממסד הזה מאבד את הרלוונטיות שלו, ואני חושבת שהאמירות הציניות, כמו שרב יוסף, לנסות לאחז באיזה רלוונטיות, להיכנס לתקשורת עם כל מיני אמירות, זה מאמץ ציני שלמה הוא טוב. הם עובדים כל כך קשה בשביל להפסיק להיות רלוונטיים, שבאמת, אנחנו לא צריכים לעשות כלום בעניין הזה. אני מאוד מודה לך, קטיה קופצ'יק, תודה רבה.